היי, שמי נעמי, אני מאלפת כלבים ואני רוצה להמליץ בחום על מקס ועל השירותים שלו שהוא מציע לקדם עסקים בפייסבוק. אני הגעתי למקס במקרה כי הוא את האמת כיוון את הקהל שלו והופיע לי בדף ואמרתי אם הבחור הזה כיוון את הקהל יעד נכון והגיע אליי אז יש שם משהו ואני רוצה לנסות. כי אני בדיוק חזרתי לעבודה אחרי הפסקה ורציתי באמת להגביל את הלקוחות שלי והייתי קצת סקפטית, אבל אמרתי יאללה בואו ננסה ומקס פשוט עזר לי בטירוף. הוא הנחה אותי, אמר לי בדיוק מה לכתוב, איזה פוסט להוציא, הוא בנה לי את הקמפיין בצורה כזאת ברורה וטובה והייתי בשוק מהתוצאות. ביום שהתחלנו לפרסם את זה, פשוט ההפניות התחילו להגיע, הלידים, וזה היה מטורף, כי כל ליד אני צריכה בעצם להתקשר אליו ולסגור איתו, וגם הכמות סגירות שהיו לי היו מאוד מאוד טובים, מאוד טובות בעצם, ואני פשוט כל כך כל כך מופתעת הטובה מהשירות של מקס ומכל מה שהוא עשה, שאני רוצה באמת להגיד תודה וגם להמליץ עליו לכל מי שמחפש להגדיל את העסק שלו ולצמוח בעסק. זה דבר מדהים ואני יכולה להגיד שאני הייתי צריכה להפסיק את הקמפיין אחרי כמה ימים כי הבנתי שפשוט כמות הלידים אני לא עומדת בקצב ואני נכנסתי לפשוט תפוסה מלאה. וכך ראיתי שהקידום בפייסבוק, בליווי של איש מקצוע, באמת באמת מוביל לתוצאות. וזה גם אחרי שניסיתי לבד ואמרתי, יו, זה לא עובד וזה לא יביא לי לקוחות. ואחרי שהחלטתי להתלוות, לקבל את הליווי הזה ואת העזרה הזאת, ראיתי שזה באמת עובד ואני כל כך כל כך מבסוטית. ועכשיו, אחרי שאני כבר מתחילה לסגור את התהליכים, אני גם כבר מקבלת הפניות מהלקוחות.